כשאני אגיד 3-4 ניתן 2 מכות בטוב. 3-4 בדרך העולם מוזורי סנה וגני. קרם, שימי שהצפרדע תסתכל עלייך. היא ממשיכה להדהד. עכשיו אני אתן מכה ואני אקרב את זה ואז תשמעו כלים ממש. אתם יודעים מה זה? אוקיי. מה זה? כל הכבוד. איך היא נשמעת? אני צריך לחשוב... ועוד הפעם 3-4 ועוד הפעם 3-4. אוקיי, בוא נתחיל עכשיו, אנחנו נתחיל. יועד, אח שלה, ייתן לנו מקצב. ועכשיו אנחנו נעשה משחק של תוף אחרי בן אדם. אני עושה משהו ואתם אחריי. זה המשחק הראשון רק בשביל להעיר אתכם. שיר ככה, זה היה בשביל חימום. בואו נתחיל עם שיר. איזה יום שמח לי היום, אתם מכירים? כן. אז בואו נתחיל ביחד. איזה יום שמח לי היום. אתם צריכות לענות לי, איזה יום? איזה יום שמח לי היום. איזה יום שמח לי היום. ואיזה יום שמח, יום של הפתעות העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום, יום של הפתעות העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום, עכשיו יותר מהר, איזה יום שמח לי היום. איזה יום שמח לי היום. ואיזה יום שמח, יום של הפתעות העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום, יום של הפתעות העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום, מי שטוב לו ושמח כף עמך. ומי שטוב לו ושמח כף עמך. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח כף עמך. מי שטוב לו ושמח שיצעק. מי שטוב לו ושמח שיצעק. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שיצעק. מי שטוב לו ושמח כף עמך. מחנו כף כבר? לא, מי ש... מחנו? אז בואו נקה לטוב. מי שטוב לו ושמח שיכה. מי שטוב לו ושמח שיכה. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שיכה. מי שטוב לו ושמח שיקפוץ. מי לא קפץ? את לא קפץ, נכון? קפץ? אוקיי. מי שטוב לו ושמח שיקפוץ. היא לא קפצה. מי שטוב לו ושמח שיקפוץ. סבתא לא קפצה. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב